זה בית העלמין בג'נג'ירה מובוד, בית העלמין של המשפחה. סבא אליעזר וסבתא אסתר קבורים פה, דנדקר, כנראה עם דוד אברהם וגם כן אולי דוד יעקב. מקום די נטוש בגדול, אנשים חיים בקרבת מקום, הגדר נפרצה כבר, חלק מהקברים ניתן לראות אותם, ננסה לצלם אותם שוב. חלק מהקברים לא כתוב עליהם דבר, הנה רואים של משפחת משילקר. נלך מצד השני כי יש פה נהר של מים, יש פה עוד קברים כפי שרואים שמבצבצים מהאדמה, אבל אי אפשר ממש לזהות, כמעט אי אפשר לזהות מה מחלחל מה לא מחלחל. הנה עוד מצבת זיכרון לדעתי על כמה קברים שהיו פה פעם שעברה שהייתי ב-2010 והם נעלמו כבר. עכשיו אנחנו ב-2015. אני הולך לשוף לכאן שוב, רואים? משילקר גם, מצלקר רשום שמה, קדם לשם. תוך כדי אנחנו רואים עוד קברים. יש גם את הקבר הראשון פה, הבת של ראש ממשלת ג'נג'ירה, ראש הממשלה של הנוואב של ג'נג'ירה. הנה הקבר שלה פה, מילכה ביי, beloved daughter of Khan Bahadur Shalom. יש לי את השמות שלהם כתובים בבית. נפטרה בגיל 7 חודשים. הקבר הכי מגודר כאן, כפי שרואים. ונרד למטה. יכול להיות שיש פה עוד קברים. נראה לי שכן. יכול להיות שחלק זה המשפחה. רואה פה כיתוב. מצבה שנפלה. בדיוק עכשיו מצאתי אותה. אני אחר כך יחזור לכאן כדי לצלם. אני אבדוק את זה יותר מאוחר שוב. נגיע לכאן. יש פה עוד מצבות. משפחת רצ'פורקר. יש פה גם כבלים, צריך להיזהר. ופברקר. עכשיו משפחת דנדקר או שנמצאים כאן ואין כיתוב, לדעתי הם פה. אני חושב שסבא וסבתא והדודים כאן. זו תיאוריה שלי. חזן שמואל ראובנג'י, חבר שלו החזן אליעזר ראובנג'י דנדקר ואשתו אסתר קולטקר וילדים אברהם ויעקב, לדעתי.